תראי, זה לא עניין גדול, פשוט... אני לא יודע מה לעשות! שמו אותי בפשושים! בן, תירגע, אני... תירגע, לא מצליחה להבין כלום. תנשום. מה? מיגל, אחי, יוצא חלצאי, סיפר את הסודות שלי לאגזמה. ואז אגזמה שלח עליי מכתב, ואז אני יצאתי אגואיסט ולא מסרתי לו במשחק, ואז ברבה שם אותי בקבוצה של הילדים. קשר! של הילדים? בסדר, יצאתי אגואיסט, תוריד לספסל. אבל בהשפלות? ואומר לי, אם אתה לא משחק איתם, אתה לא חוזר. נו, אז מה הבעיה? תשחק איתם. נראה לך? אני בילדים זה משפיל. מה משפיל? להילחם על המקום שלך? כן. לא. אבל... אבל... אין אבל. זוכר שסיפרתי לך על המורה למחול שאמרה שממני כבר לא יצא כלום? כן. שכל הופעה הייתה שם אותי מאחור כדי שלא יראו אותי. נכון. שכל חזרה הייתה משפילה אותי מול כולם. שאמרה שמגוף כמו שלי כבר לא תצמח חגדנית. אז מה עשיתי? אז פרשתי? לא יודע, נועה, אבל מדברים עליי עכשיו. אני בסך הכל מנסה להסביר שאם הייתי מקשיבה לה ופורשת, אז לא הייתי עושה את מה שאני אוהבת ומגיעה לאן שאני היום. אוקיי, עכשיו אפשר לחזור לדבר עליי? בן, אני מדברת עליך. אני פשוט מביאה לך דוגמה מהחיים שלי כדי להראות לך שלוותר זה לא הדרך. מה אתה עושה עכשיו? הולך להביא את הגביע לפשושי כפר סבא. בדיוק, תחשוב על זה, כי ירידה לצורך עלייה. לא, הפוך, מצחיקה, העלייה זה קשה, בירידה לא צריך לפדל. אבל קלטתי אותך, אני הולך לשחק הכי טוב שלי עכשיו בפשושים, וברבא שהולך לראות את זה, ותוך שבוע אני חוזר לקבוצה. בדיוק.